ההוגה הראשון, החשוב, של החילוניות היהודית המודרנית, שקשורה במהלך של המחשבה הלאומית, וכמובן שקשורה בהתפתחות הציונות, זה אחד העם, אשר גינצבורג, שנולד בקייב באוקראינה ב-1856, ונפטר ב-1927, אחד העם, היה אולי ההוגה הבולט והחשוב ביותר של התנועה הציונית. וכשאנחנו מדברים פה על התנועה הציונית, אנחנו לא מדברים רק על תנועה שחוללה מפנה כביר במצבו הפוליטי, הגיאופוליטי של העם היהודי, שהביאה להקמתה של מדינה יהודית בארץ ישראל, עם כל התמורות שהיא בעצם מחוללת, מהפכה פוליטית שהיא מחוללת במצבו של העם היהודי, היא גם בראשית צמיחתה, היא תנועה שקשורה בצורה מאוד עמוקה בניסיון לברר את שאלת הזהות היהודית המודרנית ומייצרת הגות. היא לא רק, אי אפשר רק לתאר אותה כתנועה עם מגמה פוליטית מסוימת, שבאה לחולל את השינוי הזה, להעביר את העם היהודי לארץ ישראל, לייצר במדינה. יש לה הקשרים זהותיים והגותיים הרבה יותר רחבים, והראשון שמנסח אותם בצורה מאוד מעמיקה זה אחד העם. אחד העם, כמו רבים מההוגים של התנועה הציונית, ושל עולם ההשכלה היהודי של המאה ה-19 ושל ראשית המאה ה-20, מקבל חינוך אורתודוקסי מאוד שיטתי, הוא תלמיד חכם, מתחנך בביתו, והוא אוטודידקט בכל מה שקשור בהשכלה כללית, הוא נחשף לספרות פילוסופית, הוא קורא את קונט ואת ספנסר ומיל ויום, מאוד מושפע מהפוזיטיביזם, עוד מעט נראה למה הכוונה ומה ההשלכות של זה על המחשבה של אחד העם, ולומד שפות בעצמו, גרמנית, אנגלית, צרפתית, לטינית, ויוצר הגות, לא שיטתית, אבל יש בה איזושהי רוח בסיסית אחת שמאפיינת תמורה מאוד עמוקה, שמה שהיא מחפשת בין היתר, הוא איזשהו מוצא מול בעיה זהותית קיומית שאחד העם מזהה, כמו רבים מבני דורו, שהנה העם היהודי למאות אלפיו, מיליוני יהודים נמצאים באיזושהי מצב קיומי פרובלמטי, שמצד אחד יש את האורתודוקסיה שדוחה את המודרניות והולכת ומתכווצת לפחות באותה תקופה, שקופאת על שמריה, ובגלל זה מאבדת לא מעט מבניה ובנותיה של העם היהודי. יש לנו את תנועת ההתבוללות המאוד חזקה של דור הבנים, עם ניסיונות, שאחד העם רואה בהם ניסיונות שלא יצלחו, להגדיר יהדות במונחים של פרטיים, הפרטה, איזשהו תהליך הפרטה של היהדות למרחב הפרטי, כדי לאפשר שיתוף יהודי במרחב הכללי. היהדות הולכת ומתכווצת לה, מאבדת מעוצמתה, ולכן השיבה אל הלאומיות היא לא רק מהלך פוליטי, היא איזושהי תחייה רוחנית, זהותית שאחד העם מחפש. ואחד העם בעצם במובן הזה בצורה מאוד שונה מקרוכמן. הוא דוחה את התמונה האידיאליסטית הזאת של הגל, שאומות הן נושאות של אידאה, שלהיסטוריה יש איזו תוכנית על, שהעם היהודי משמש בתפקיד, ביחסו המיוחד אל הרוח המוחלט. כל התמונה הזאת כאן, שהיא מאוד אידיאליסטית ברוחו של הגל, אחד העם דוחה אותה, הוא מאוד מושפע מתמונות פוזיטיביסטיות, אמפיריות, הוא קורא את האופן שבו מרחיבים את הפרויקט המדעי אל מדעי החברה, אל ההיסטוריה. מאוד מושפע למשל מספנסר,
והאופן שבו התורות הדרוויניסטיות מופעלות על חייהם של עמים והצורך שלהם לשרוד וכו'. ואחד העם הוא אדם שמתוך הכרה, אדם חילוני, אתאיסט, שרואה, וכאן הדבר המעניין, הוא רואה ביהדות, בתפיסה הדתית, לא משהו שמכונן את העם היהודי, שמגדיר אותו, אלא תוצר, אחד מהפירות התרבותיים של הלאום היהודי בהיסטוריה. היינו, מבחינתו, ופה זה מאוד חשוב, פה באה איזו תפנית מאוד עמוקה שצריך להבין אותה. מבחינתו, הקיום היהודי הוא לא ביטוי לברית עם איזשהו גורם עליון, נשגב, טרנסצנדנטי, אלוהי, שמכוון את חייו של העם היהודי, אלא בעצם העם היהודי הוא נתון היסטורי, טבעי, שהקיום שלו, ההיסטוריה שלו, היא תלוית כוחות אמפיריים היסטוריים. אם נרצה, היא לא תלויה באיזה גורם מופשט, טרנסצנדנטי, אלוהי, שאחד העם לא מכיר בו, אלא בהיסטוריה אימננטית, פנימית. יש פה בעצם קבלה מאוד עמוקה של תפיסת החילון, של ההיסטוריציזם, אבל הלאומיות פה מאפשרת איזשהו מהלך זהותי מאוד עמוק. יש מכתב מאוד מעניין, אולי אם רוצים לתפוס או ללכוד את הרגישויות האחד העמיות. יש מכתב שהוא כותב למאגנס, והוא אומר, לפי הכרתי הפנימית, דתנו היא לאומית. כלומר, יצירת רוחנו הלאומית. דהיינו, לא הדת יצרה את העם היהודי, ההמשך של הזהות היהודית היא לא עניין של הכרה באורח חיים דתי ובאמונות דתיות, כן? ואז הוא אומר, כן, לפי הכרת דתנו היא לאומית, כלומר יצירת רוחנו הלאומי, אבל לא להפך. הלאום הוא לא תוצר של הדת. ואם אי אפשר להיות בעל דת יהודית מבלי להודות במציאות לאומיותנו, אפשר להיות יהודי לאומי מבלי להודות בכמה דברים שהדת מחייבת בה. זאת אומרת, הדת, ופה המפנה, צריך להתייחס אליה כאל תרבות של האומה, כאל תרבות של העם, כתוצר של הלאומיות, לא כמה שמכונן את הלאומיות היהודית. ואחד העם אומר, במובן הזה, יש לו, בעקבות הקריאה שלו וההשפעה שלו מדרוויניזם, נרצה היסטורי, הוא אומר, לכל אומה יש איזשהו חפץ קיום, היא דורשת לשרוד. היחיד, ופה הוא שותף להנחות הלאומיות הרחבות, היחיד מקבל את משמעותו, את זהותו, מתוך ההשתייכות שלו אל היחידה הלאומית, ולכן השאלה להיות יהודי או לא להיות יהודי, מה משמעותו של הקיום היהודי, מדוע להיות יהודי, היא שאלה מבחינת אחד העם חסרת משמעות. זה כמו ששואלים אותי מדוע ומה משמעותך שהיותך בן לאיזשהו, להורים מסוימים. זאת לא שאלה שאני צריך להשיב עליה. זאת עובדה אמפירית מאוד עמוקה, שמחוללת את הגדרת הזהות שלי. אגב, לא במונחים, אחד העם לא דיבר על מונחים, אם נרצה, קשיחים של גזע, אבל הוא מדבר על מסורת שעוברת בתוך אומה דרך המרכזיות של המשפחה, של המעבר הבין-דורי מהורים לילדים. ואחד העם שרואה בעצם ביהדות תוצר, חלקי, חלק מיצירה רחבה יותר. אני מדבר על הדת היהודית, על המבנה הדתי שלה, של הלאומיות היהודית, רואה בה גם בצורה מאוד עמוקה, בצורות ההלכתיות, הפולחניות שלה, הוא רואה בה גם אמצעי, חלק מאמצעי של שרידות הקיום היהודי, מאחר שניטלו מהיהודים ההקשרים הטבעיים, הלאומיים, הרגילים, שבה אומה שורדת ומתקיימת בטריטוריה מסוימת, בתוך חיי מדינה ששומרים את גבולותיה, שמאפשרים העברה אורגנית של תרבות מדור לדור. ואומר אחד העם, אגב, בתפיסת ההיסטוריה שלו, שהדת היהודית כדת, כמערכת אמונות ופרקטיקות,
הולכת ומעמיקה בעם היהודי מהרגע שנשללים מהיהודים ריבונות וקיום מדיני אורגני בארצו שלו. רואים שבבית הראשון אין איזושהי נאמנות מוחלטת לדת בתוך העם היהודי, והיא הולכת ומתגבשת, הדתיות הזאת, או ההלכה, כביטוי של שרידות הקיום היהודי, הולך ומתעצם בשלבים האלה של אובדן ריבונות וגולה. אפשר להגיד, אחד העם, ההלכה היא תוצר של ההלכה, הדת היהודית הממוסדת, המאוד מסוימת כפי שהוא מכיר אותה, היא תוצר של הקיום של הגולה. דבר מאוד חשוב במחשבה של אחד העם, שמאוד מזין את אחד העם כהוגה דעות שמצפה גם לתחייה רוחנית, ולא רק לשינוי פוליטי בעקבות הציונות. זה רעיון שגם העמיד אותו בלב של פולמוס מאוד עמוק בתוך הזרם של הלאומיות היהודית החילונית המודרנית. זה רעיון שגם לאומות, ובמיוחד לעם היהודי, יש איזשהו גרעין של אידאה מוסרית. פה הוא קצת נע באיזה צלילים שמזכירים לנו את רנ"ק, את רבי נחמן קרוחמל. איזה צלילים קצת הגליאנים שאולי פחות מתאימים לתפיסות פוזיטיביסטיות של היסטוריות של עמים, אבל אחד העם כורך אותו באיזה ראייה היסטורית, וזה שלעמים יש גם ביטויים נורמטיביים, מוסריים משלהם, שמגדירים אותם, שמכוננים את האינדיבידואציה של העמים האלה בהבחנה מעמים אחרים. וכך כותב אחד העם, באחד הקטעים שלו, במאמר שהוא עוסק במוסר הלאומי, הוא אומר, והנה ידוע לבקיאים בתולדות המוסר, כי התפתחות המוסרית תלויה בהרבה סיבות שונות, ולא תמיד דרך אחת לה. אגב, אחד העם לא חושב שמקורו של המוסר הוא בדת, אלא במובן מסוים ההפך. יש לנו מוסריות שנתמכת על ידי המוסדות וההקשרים הדתיים. כן? והוא אומר, ישנם הקשרים מאוד סבוכים להתפתחות ולהתקיימות של המוסרים. ופה די לנו לדעת רק זאת, כי למרות הימצא איזו כללים מוסריים המקובלים ומוסכמים לכל עמי הקולטורה. למרות שיש איזה ערכים מוסריים אוניברסליים לכל העמים המתורבתים. יש בכל זאת לכל עם ועם מוסר מיוחד. בהסכם לתכונת רוחו הלאומי ומהלך חייו ההיסטוריים. יש מצווה או עבירה מוסרית שחמורה היא בעיני אומה זו ומדקדקים בה יותר מבאחרות. ובעיני חברתה קלה היא ואין משגיחים בה הרבה. ולא אך במדרגת חשיבותם של העניינים המוסריים השונים. כי אם בעצם החלוקה של הטוב והרע, אנו מוצאים הרבה הבדלים בין עם לעם. זאת אומרת, יש בתשתית המאוד דקה של אוניברסליות מוסרית, יש מוסר פרטיקולרי לכל עם ועם, שמבחין הבחנות שונות בין טוב ורע, מדרג גם ייסורים בצורה שונה וכו'. כשהוא מגיע לעם היהודי, הוא אומר, המושג שהוא לעצמו, כלומר דרכי ההבחנה בין טוב לרע בכל ענפי חיי האיש הפרטי וחיי החברה. הוא אפוא אולי יותר מכל שאר מקצועות הקולטורה. קניין לאומי. המוסר הוא קניין לאומי. אשר בו נמצא רשמי חיי העם ומצבו בכל הזמנים. ובו נראה טיבו של הרוח הלאומי ואופן התייחסותו אל העולם, אשר מחוצה לו ואל תנאי החיים ההולכים ומשתנים. ואם כך הדבר, גם בכל שאר האומות הנאורות, שאינן רחוקות הרבה זו מזו בתכונותיהם ובמצב קורותיהם. ראינו אומות שנמצאות בקשר אינטנסיבי אחת עם השנייה, מושפעות אחת עם... עדיין כל אחת מהן משמרת על איזושהי ייחוד של הרוח הלאומי המוסרי שלהם. קל וחומר עם ישראל, שמראשית היותו הוא עם לבדד ישכון, מובדל מכל העמים בדרך התפתחותו ומעליו חייו הנפלאים, מימי קדם ועד עתה. בוודאי אי אפשר שלא יהיה לו מוסר לאומי מיוחד, המיוסד בתכונות רוחו
בחייו ההיסטוריים לשעבר ובמצבו וצרכיו בהווה. יש לנו פה איזושהי תפיסה של מהות, אם נרצה, מוסרית, שהיא הקניין הלאומי, היא תוצר רוחו, היא לא התגלות חיצונית של איזושהי אלוהות, שיוצרת בברית את העם היהודי, אלא היא אחד מיצירות הרוח המייחדות את הלאומיות הזאת, ואחד העם בעצם חותר לכך שתהיה הבנה והתפתחות ומחויבות. זאת אומרת, למרות שהמהות המוסרית הזאת, או המאפיינים המוסריים האלה, הם תוצר היסטורי, אמפירי, של העם, שאינה תלויה באיזושהי התגלות חיצונית של אל, למרות שזה התוצר הזה, עדיין יש לה מהות המוסרית הזאת מעמד נורמטיבי מחייב ביחס לבני כל האומה הזאת, ואנחנו צריכים לעבור לאיזשהו שלב, לפי אחד העם, של הבירור שלה. למשל, אגב, דוגמה מאוד מעניינת שאחד העם נותן בתשובה שלו לניסיון להראות שיש איזושהי תרבות יהודית נוצרית עם אתיקה משותפת. זה דבר שהוא שומע בתנועות הרפורמה היהודית באנגליה, בגרמניה. אחד העם שרוצה להחיות את ההקשרים הלאומיים הרחבים, כמובן בהקשר הראשוני ביותר של כל תנועת ההשכלה היהודית הלאומית, והחייאת השפה העברית, רואה בתנועת הרפורמה הזאת איזה מין צמצום הולך וגודל של דלדול של הרוח היהודית, וניסיון גם להשוות אותה מבחינת מהותה לעולם הנוצרי. ואז אחד העם בקטע מאוד מעניין אומר, תסתכלו על האמירה התלמודית, יש לנו בתלמוד מחלוקת מאוד מעניינת, שניים שהיו הולכים במדבר, ויש להם רק קיטון אחד של מים, שמספיק רק לאחד מהם, כן? בעיה מוסרית קלאסית, מחלוקת בין התנאים, בין פטורה אומר, שחובתו של בעל הקיטון, לתת את המים שיש לו לחברו, ואל יראה במות חברו, כן? זה מין פעולה אלטרואיסטית שאדם חייב לתת את המים שלו כדי להציל את חייו של חברו. ורבי עקיבא אומר, יש לו עמדה אחרת לגמרי, בעל הקיטון יכול, אולי אפילו חייב, לשתות את המים בעצמו, למה שנאמר, וחי אחיך עמך, חייך קודמים לחיי חברך. הוא אומר לנו, אחד העם, במפטורה זה איזשהו תנא לא ידוע, רבי עקיבא הוא המהלך המרכזי של המוסר היהודי, שיש לו נטייה, לפחות לפי אחד העם, אל המופשט, היהדות אוסרת ייצוגים חזותיים של האלוהות, היא גם האתיקה שלה, תפיסת הצדק שלה היא מופשטת. אומר אחד העם, אם ניקח את המיינסטרים, המהלך המרכזי של המוסר הנוצרי, יש לנו בעצם, הם ודאי הפסקו כבן פטורה, על האלטרואיזם הזה של הקרבה כבסיס התפיסה הנוצרית. אומר אחד העם, היהדות, המוסר היהודי המהותי, הוא מוסר שדוחה גם את האגואיזם, גם האלטרואיזם, יש לו איזה רעיון של צדק מופשט, שצריך לחול על כל הפרטים באשר הם. וזאת דוגמה, אחת מיני רבות, שבו אחד העם אומר, חותר ומחפש איזושהי מהות של תרבות לאום יהודית, שהיא מעבר, לא מספיק צורך הקיום, לא מספיק העניין השרידותי, אנחנו צריכים לחפש טעם ומשמעות בקיום היהודי. והוא יתבטא ברוח הלאומית המיוחדת שמייצר הלאום היהודי במשך ההיסטוריה שמייחד אותו. ואנחנו צריכים לפתח את הרוח הזאת ואת התשתית הזאת כבסיס לתחייה של העם היהודי. צריך לזכור שאחד העם, גם, וזה עניין שפחות קשור להגות שלו, אבל הוא נובע מההגות שלו. בתפיסה הציונית שלו מול הרצל, מחפש, לא חושב שהקמת מדינה יהודית ריבונית שתביא אליה את יהדות אירופה, בעיקר יהדות אירופה, אבל לא רק. היא תושיע את היהודים מהמצוקה שלהם האנטישמית. הציונית היא תנועה לתחיית היהדות, לא רק להטבת והצלתם של
של היהודים, גם אחד העם לא חושב שזה יקרה, הוא גם לא חושב שהקמת מדינה יהודית יחסית קטנה תפתור את בעיית היהודים. אגב, בביקור שלו, שהוא היה בארץ, הוא גם מודע, אחד ההוגים הציונים הראשונים שמודע לקיום של יישוב ערבי בארץ ישראל. הוא יודע שיהיה פה, הציונית המדינית תוליך לאיזושהי סיטואציה של קונפליקט, ולכן הוא אומר, הוא רוצה להקים מרכז רוחני בארץ ישראל תרבותי, שישיב ליהדות ויאפשר תחייה של זהות יהודית על בסיס של תרבות לאומית, ובתרבות הלאומית הזאת, חושב אחד העם, שניתן בתשתיתה, מתוך זיקה אל הלאומיות, לייצר איזושהי ברית בין יהודים שומרי מצוות ויהודים שאינם שומרי מצוות, כי אלה ואלה הם ביטויים שונים של הרוח הלאומית, שיש לה, כמו שאמרנו, איזושהי מהות מוסרית היסטורית. ואחד העם בצורה מאוד משמעותית, אולי ההוגה הראשון שמנצח בצורה שיטתית, קדמו לו ניסיונות כאלה ואחרים, אבל בצורה שיטתית, את התפיסה של הלאומיות היהודית החילונית, שרואה בדת אחד מהביטויים של היצירה הלאומית. אחד מהביטויים של היצירה הלאומית. אגב, הוא אומר, בהתייחסויות שלו למושג האל, כאתאיסט, הוא אומר, אני לא יכול להתייחס אליו כאיזו ישות מטאפיזית קיימת, אבל אני מתייחס אליו כאל אחד, אם נרצה, גיבור ספרותי של היצירה היהודית לדורותיה. ופה יש לנו בעצם ניסוח כבר מאוד שונה מהניסוח של קרוכמל, של רנ"ק, ללאומיות יהודית, שהפעם היא חילונית במהותה, שמנסה לחפש איזושהי תחייה, הרחבה של הזהות היהודית להקשר רחב יותר לאומי, שיש בה, כמו שאמרנו, מרכיבים נורמטיביים, שתלויים באיזושהי הנחה שהלאומיות הזאת מתאפיינת בתרבות מוסרית מאוד מסוימת, שחובה על בני העם הזה לשמר ולהמשיך. ההנחה הזאת, בהקשר של המחשבה הלאומית החילונית, נכנסת למוקד פולמוס מאוד עמוק, בתוך המהלך הזה של הלאומיות היהודית החילונית המודרנית, שנעסוק בו בהמשך.